בוקר טוב לכולם, היום אנחנו יום שלישי בשבת קודש כ"ז תשרי תשפ"ה זך בתשרי. הנה ראינו, וינחם השם כי עשה את האדם בארץ. אמרו רבותינו, נחמה הייתה לפניו שבראו בתחתונים. למה? אילו היה בורא את האדם בעליונים, היה גם ממריד את כל העליונים עליו. כל כך האדם הוא חזק. אומר המהר"ל, מפה תלמד כי האדם שחוטא ממריד את כל השורים במחיצה שלו. כלומר, אדם שהוא נמצא פה, כל השורים במחיצתו, אם הוא חוטא, לא הולך בדרך השם, הוא מפתה אותם וממריד אותם נגד השם. עד כדי כך. ולכן, אם האדם היה שרוי בעליונים, היה ממריד, אומר המהר"ל, אפילו את המלאכים שעשו נגד רצון השם, חס ושלום. לכן הוא אומר, למה באמת בזמן דור המבול הדגים לא חטאו? למה? הם נמצאים במדור לבד, בתוך המים, בסביבה משלהם. לכן הם לא חטאו, לא שייך, הם לא היו ביחד. מה שאין כן, האילנות, החיות, העופות, כולם השחיתו דרכם. כולם חטאו. שינו, אפילו האילנות. הכל שיקרו. ככה זה כל כך מקלקל את עצמו, מקלקל את כל הבריאה כולה. בצדיק מתקן את הכל, מתקן את כל הבריאה. אז לכן, הדגים, הם לא חטאו, כי הם נמצאים בכלל במקום אחר, מתחת למים. ולכן, יוצא מפה שאדם שנמצא בסביבה משלו, גודר את עצמו, בסביבה טובה, בתוך בית מדרש, שהוא לא, יש לו שפע של רוח טהרה וקדושה, אז הוא לא הולך בחוץ. איך אמר, לכו תחביאו עצמכם ביערות, בנקקים, בסלעים. היום היערות שלנו זה הבתי מדרש. אם אדם רוצה לא להתקלקל, לא אלא ללכת אך ורק בדרך השם, ילך לבתי מדרשות, בתי כנסיות. לכן דרך הישרה, שאדם יגדור את עצמו בגדרים מוסייגים, להתרחק מן העבירות, שלא יוכל המשחית חס ושלום להתקרב לפתח ביתו. אז כשיש יצר הרע בוער, אש, המים הזדונים מאיימים לשטוף את העולם, והם יכולים להחריב בתי ישראל. לכן צריך להיות גודר גדר. מה הגדר? אתם יודעים, היום יש למשל אייפון. זה צרה גדולה מאוד. זה צריך לגדור גדר, לא להסתכל בזה. לא לקחת את זה. לעמד, לא לפתוח פתחים. כל מיני כלים שונים ומשונים. ואז יכול לשמור על הגן עדן שלו, אם לא כן, מה יעשה האדם? אומר התפארת שלמה, הרשע מביא שורש פורה ראש ולעלה. אומר, כשרואה בעולם הזה, כאשר יש חס ושלום שינוי אוויר, אדם צריך לראות אם יש איזה שינוי מזג אוויר, יש איזה מחלה מסתובבת, על המקום נדבקים. זה מדבק. למשל, יש אדם חולה, כולם בורחים ממנו. כמו קורונה. לא כולם ברחו בקורונה? למה? שלא ידבק. יכול להדביק את הבריאים. אותו דבר זה מי שחולה במחלה נפשית, זה יכול להדביק. מה יעשה הבן אדם? היה בחור אחד, לא הרגיש טוב. בא אצל הרופא. אומר לו, מה? אומר לו, תראה. בדק לו את הריאות. אומר, הריאות שלך שחורות. תפסיק לעשן. למה? אתה מעשן יותר מדי. ולכן יש לך בעיה גדולה. אומר לו, אני בעולם לא ישנתי. מה זה אני מעשן? אמר לו, אז אתה יושב איפה שמעשנים. אומר, אתה נושם את העשן שלהם, ובוא תראה. נראה לך בתמונה, הריאות שלך שחורות.
למה אתה יושב איפה שהם יושבים? תראה, יושב בסביבת חברים רעים. תראה מה זה גורם? זה גורם לדבר הזה. אתה יודע, אני יודע על עצמי, היה מול פורת יוסף, היה שכונת קרם, זה מול הישיבה. היה שם בית כנסת, שהיה שם ישיבת מיר, בבית הכנסת, בקרם למעלה. והיה שם ספר, חמדת ימים, אין אותו באף מקום. ואני הייתי מאוד רוצה ללמוד בו. אז בהפסקה, בצהריים, הייתי הולך לשם, לקרם. הם היו הולכים כולם, אני הייתי נכנס, אבל מה היה, הם כולם היו מעשנים, כבד מאוד. והיה עושה לי כאב ראש העישון. אבל כל כך שהייתי רואה בספר הזה, ואין אותו באף מקום, אז הייתי מכריח את עצמי לבוא לשם, ללמוד בספר הזה. וככה יום יום הייתי לומד שם מהספר. ככה זה חודש, חודשיים וזה, פתאום פתאום אני רואה, עכשיו, קודם, עד עכשיו לא הייתי סובל את הסיגריה. עכשיו אני רוצה סיגריה. כן, ראית מה זה עושה? זה החברה הזאת. אתה לא יכול לצבול את זה. אבל אחרי זה, לאט לאט, זה נעשה הכרחי. כולם היו מעשנים, כן. כולם. לא, ואני לא הייתי נמצא כשהם נמצאים, הם הלכו. אבל העשן והיה בבית מדרש, ואז אחר כך, כשהייתי יושב עם מצחק כדורי, אז הוא היה מעשן, מכבד אותי לפעמים בסיגריה, הייתי אומר לו, זה מזיק, הוא אומר לו, מזיק. אז הייתי מעשן איתו. כן, אבל לא, אבל זה לא טוב, אני עכשיו לא מעשן, לא. לא, אבל אתה רואה שאדם שנמצא בסביבה כזאת, כן? ככה זה, האדם נמצא נתון לעליות וירידות. זה חלק מהחיים. אדם שהוא עולה ויורד, סימן שהוא חי, אם לא זה בעיה, ככה זה. יצר הרע פעם, אתה מכה אותו, פעם הוא נותן מכה. רק מה? צריך להתגבר עליו. זה החוכמה. לא היה... בא אצל הלל הזקן, אדם אחד, הגמרא מספר בשבת, בא אצל הלל הזקן, אמר לו, רבי, אני רוצה להתגייר, ורוצה ללמוד את כל, אבל על רגל אחד. למדיני את כל התורה כולה על רגל אחד. הוא אומר, מה? הוא אומר, אין דבר כזה. לך מפה, לחפו באמת הבניין. זה שמי. כשבא אצל הלל, אמר לו, בסדר, שב. ואהבת לרעך כמוך זה כל התורה כולה. למעשה זה לא מובן. מה זה זה לחפו באמת הבניין? הוא אמר לו, כבוד הרב, תראה, אני יודע, הבן אדם הזה לשמי, אומר לו, תראה, אני יודע שעכשיו אם אדם מתחיל, מתגייר והולך בדרך השם, יש יצר הרע, אפשר לעשות. יש עבירות אסור לעשות, יש מצוות, יש יצר הרע גדול. אז פעם הוריד אותו, פעם הוא עולה, פעם יורד, פעם עולה, אומר, שמע, אני לא רוצה. אני רוצה להתגייר, אבל למנת שאין לי עליות וירידות. אני רוצה, אומר לו, אתה מלאך? לחפו באהבת המניין, אומר לו, שמע, ככה כשמחו הוא ברא את, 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 את העולם. העולם יש בו עליות, יש בו ירידות. אי אפשר. אז הוא הלך, בא אצל הלל הזקן, מה אמר לו? ואהבת לרעך כמוך. אומרים המפרשים, מה פירוש? אמר לו, הסביר לו, אומר לו, פתאום אתה גוי, רוצה להיות יהודי, מה קרה? מה קרה? אלא יהודי אחד, היה לו ירידה, בעבודת השם. הוא ירד עמוק עמוק לקלי.
היה שם את הנשמה שלך. כשהוא עלה, העלה אותה גם כן למעלה. ולכן אתה רוצה להתגייר. לכן, מה אתה צריך? ואהבת לרעך כמוך. מה זה אתה אומר, אני לא רוצה ירידות? ככה זה הולך. כמו שאתה אוהב את עצמך וזכית שמישהו העלה אותך, גם אותו דבר תאהב את חברך. ככה זה העולם. אז הסכים להתגייר. זה, ככה זה העולם, יש בו עליות וירידות. אני יכול להגיד לו, אני לא רוצה. אבל מה החוכמה? שאדם יהיה, איך אמר לו, ראיתי בעיני עלייה והם מועטים. רבותינו אמרו, מה זה בעיני עלייה? אין להם ירידות, רק עולים. עם אלף הם, אני ובני מהם. עם שניים הם, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אני ובני הם. אין ירידות, יש רק עליות. הם רק עולים ועולים ועולים. מה פירוש? מתגברים על יצר הרע. ביצר הרע מפתה אותו, אומר, תראה פה, תראה פה, תלך פה. אומר לו, את תעשה גינה, כן תעשה גינה, אתה מבין? מתגבר עליו. לא היה מסופר על מלך אחד, משהו מיוחד. היה לו שרים, היה לו משוררים מיוחדים, היה אוהב נגינה. היו מנגנים לו, מה זה נגינות? והיה גם איזה ציפור אחת, כמו ציפור כזאת, שטוקי כזה, שהוא שומע, והוא גם יודע לשיר לו, אבל כל כך יפה. היה שואל לו שירים, המלך היה מאוד מאוד נהנה הכי הרבה מהציפור. מהציפור. למה? זה היה מביא לו תענוג מיוחד. למה? הציפור אין דרכו בכך. זה דבר פלא פלאות. אין דבר כזה. ציפור ישיר? אין. אומר אותו דבר, אומר בעל התניא. השירה עבודת קרוצי חומר. אנחנו, מה שאנחנו לומדים תורה ומסבכים את השד בארץ הכי חשוב לקדוש ברוך הוא. למה? אומר, אלה יסיים את שררה, מפתה אותם כל הזמן. תאכל את זה, תעשה את זה, תעשה עבירה כזאת. ובכל זאת, אדם עוזב את הכל. ויש לו עליות וירידות והוא לא שומע עליהן. אז כשברוך הוא מבסוט, הוא אומר, זה חביבי, תראו אותו איך הוא עובד, איך הוא עושה. אם ראית פתאום האנשים עומדים להתפלל, אומרים, יהיה שמל הבא מברך, זה לא כל כך חוכמה. אבל חמורים פתאום עמדו, יגידו, אמן, יהיה שמל הבא? יש דבר כזה? לא. אבל אם תראה, אני ראיתי פה בשבת בא אחר, עשה פה קוקוריקו, שמעת אותו? כן, אבל זה לא, אבל זה קוקוריקו כמו תרנגול. אמיתי. אמיתי. עכשיו, זה יותר יפה מתרנגול. תרנגול יעשה, אז אתה תגיד, כן, זה תרנגול. אבל אם הוא עושה, אז זה נכון? ככה זה הולך. לכן זה משמח. כשאדם יש לו התנגדות ובכל זאת הוא עושה, זה המשמח, זה החוכמה, זה ככה. אתה ראית, למשל, אין, חייב להיות, זה הטבע שלו, בלי זה לא טוב. זה עלייה וירידה, עלייה וירידה. אתה יודע, יש כזה, למשל, אצל משה פעם היה לו אוטו, אתה זוכר? כן? היה לזה יום אחד, הווינקר שלו לא עבד טוב. אתה יודע מה זה וינקר? זה כן, נכבה נדלק, אתה יודע. כן, הבת שלו ישבה על ידו. עכשיו הוא רוצה לבדוק אם זה בסדר. יוצא בחוץ, אומרת לו, לא בסדר, אבא. מה, למה לא טוב? אומרת לו, אומר לה, לא, נכבה, נדלק. אומרת לו, זה נכבה פתאום. אומר לה, לא, זה טוב. אם יהיה כל הזמן דולק, זה לא עשינו כלום. איך הוא מאותת? נכבה, נדלק, זה סימן בן אדם חי. בטח,
אז אמר לה, לא, זה צריך נכבה, דולק, דולק, נכבה. אתה זוכר? זהו, אז בעזרת השם צריך לא לשמוע ליצר הרע. הנה עכשיו אתה יודע שעכשיו הלו מתי אומרים ותן תלו מתה לברכה ברך עלינו בשבעה במרחשוון. למה? כדי שיגיע אחרון לבית, שלא יגיע מלוכלך, דואגים לו, שלא ירד עליו גשם, לא יתלכלך בזה, בבוץ. אז למעשה, לא מובן למה לא אומרים בתל תל ומטר, מאלף בניסן, גם כן. למה באלף בניסן היו עולי רגלים, עולים כבר. שיהיו בטו בניסן, יהיו בבית, פה, הולכים לירושלים לקראת חג הפסח בתור גשמים, אלא זה רמז יש בזה. באו חכמנו ללמד אותנו אורחות חיים, לא חוזרים מהרגל ומהיום טוב עם בוץ ברגליים. דהיינו, אי אפשר לחזור לסדר חיי היום יום כרגיל, כאילו לא היה זה עתה ימים נוראים וכולי עם דחלוך. צריך לחזור עכשיו לקראת בראשית, לקראת נוח, לקראת לך לך, אדם נקי, אדם חדש, לא יכול לחזור עכשיו עם בוץ ברגליים. לכן אמרו רבותינו, לא, כשאתה הולך לבית עכשיו אחרי כל הימים הנוראים, אי אפשר בוץ. צריך הכל נקי, הכל להשתדל, לכן זה עכשיו הזמן. לכן בעזרת השם, אתם יודעים עכשיו, יום חמישי הזה זה ערב ראש חודש, ראש חודש יהיה יום שישי, יום שבת. יוצא ערב ראש חודש, יום חמישי, יום החתונה. יום חמישי, ערב ראש חודש. אז לכן מה צריך באותו יום לעשות? תשובה. מעשים טובים, כמו כל התהילים. לכן את עצמנו בעזרת השם, באחד וחצי כבר נתחיל. למה שקיעה עכשיו מוקדם? כן? אז צריך, הנה לא ראית נוח, הוא עשה שלוש קומות בטבע. תחתיים, שמה לזבל. ואחר כך היה אמצע, שניים ושלישיים. שניים בשביל הבהמות, שלישיים לבני אדם, בשבילו. מה הוא צריך מקום? הוא כל הזמן היה עסוק עם הבהמות. עת לעת, סביב השעון, 24 שעות, לא היה לו מנוחה. אלא רצה הקדוש ברוך הוא, שידעו, המקום שלהם זה לא עם בהמות, המקום שלהם זה למעלה. נכון שהוא כל הזמן עסק עם הבהמות, עם הבהמיות, אבל צריך לדעת שהוא בן אדם. אתם בני אדם, מקומכם מבני אדם, אל תהיו כסוס, כפרד, תנבין. אתם זכיתם. חלק אלוה ממען, נשמה חצובה מנמעלה. אדם צריך לדעת שהוא בן אדם. אפילו שהוא עוסק בכל מיני ענייני העולם הזה. זה יש לו קנטריק, יש לו עבודה, זה יש נהג, אבל יש לו גינה, אבל צריך לדעת שהוא בן אדם, הוא צריך לעבוד את השם, ללכת. וגם זה מלמד אותנו למה מזכירים בסוף עד שיגיע האחרון לביתו, תמיד לדאוג לזולת. נראות שכולם הגיעו לבית, שהכל בסדר, שהכל מסודר, אז בעזרת השם יהיה ישועה גדולה. כן, אנחנו הולכים